מאוד מודה לכן שאתן הגעתן. ונטשה, חשוב לי לדעת למה הסכמת או למה רצית, למה היית מוכנה להגיע אלינו היום. שלום, קודם כל. את האמת, אני עכשיו מרגישה שאני לא רק באה בשמי, אני גם מגיעה בשם כל הבנות שעדיין נמצאות שם וממש לא רואות את היציאה. ואת האמת, אם אני לא הייתי מאמינה שזה יכול לעזור, אני לא הייתי באה. אז קודם כל אני מודה לך. חשוב לי לציין גם לקהל שנטשה השתקמה לחלוטין וקיימת אורח חיים נורמטיבי, נשואה, אם, עובדת, והיא מהבודדות שהצליחה להיחלץ ממעגל מאוד קשה. אני שואלת שאלות קשות ואישיות, ואנחנו בפורום רחב, ואני יודעת שזה קשה, אבל מאחר שכבר הצהרת על המחויבות שלך למהלך, אני אשאל אותך, אבקש ממך לספר לנו בקצרה איך קרה שהגעת לעשות את זה. אני עליתי לארץ לפני 14 שנה, נשואה עם בעל וילד בן שנה. אני עליתי לארץ לפני 14 שנה, נשואה פלוס אחד ילד בן שנה. ובהתחלה זה היה בסדר, אז היינו באולפן, אני התחלתי לעבוד במפעל, בא לי התחיל ללמוד, אבל ממש בזמן הקצר בא לי פשוט התחיל להשתמש. הוא התחיל להשתמש וזה היה כבר אלימות והכל. מה שקשור לכל העניין הזה. באו גם ההורים שלו והחלטנו להתגרש בסוף. אני גם לא יהודיה, אני רוסיה, וממש לא ידעתי על שום זכויות שהיו לי, וגם בעלי וגם ההורים שלו, הם פשוט אמרו לי שאם את רוסיה אין לך פה שום זכות, וככה קרה שאני השארתי לו גם את הבית ולא לקחתי מזונות. ובהתחלה הוא אמר לי שאת יכולה להישאר בבית כמה שאת צריכה עד שמצב לא יהיה יותר טוב, כי ההורים שלא קנו את הבית והוא היה קר איתם, אבל מהר מאוד הוא אמר לי לצאת מהבית. גם אחרי הגירושים, כי נשארתי לבד עם הילד, אז אני גם איבדתי את העבודה, כי פשוט ילד היה עדיין קטן מאוד והייתי צריכה לקחת הרבה חופש המחלה. ואומנם שאני כבר שנתיים עברתי במפעל, פיתרו אותי. פיתרו אותי, ומאז אני ממש לא הצלחתי למצוא עבודה, כי היו שולחים אותי מלשכת עבודה בזמן שהייתי באבטלה, ושלחו אותי לאיזה חנות מה זה כזה קטן, ממש מיני סופר, ושם אני פעם ראשונה נפגשתי עם זה שרוצים פשוט, רוצים להתמין ממני, כי הבעל החנות, הוא לקח אותי לאיזשהו כזה מחסן שהוא עשה אותו כמו משרד. וממש גלוי, כאילו אמר לי שאני לא יודעת קופה ואני לא כל כך טובה בעברית, אז הוא יקבל אותי אם הוא ישמח שאני אשכח אותו איתו. אני מקפיצה אותך קצת קדימה, אני יודעת שלשכת התעסוקה התעלמה מהתלונה הזאת שלך, ושהגעת בסופו של דבר באמצעות חברה למכון ליווי. ספרי לנו על ההתחלה ועל התחושות שלך במכון. אז שהגענו, הגעתי עם החברה, וממש כאילו חשבתי שזה יהיה משהו זמני, פרק זמן הקטן. ובהתחלה שהגעתי וכאילו קיבלתי את הכסף, אז היה איזשהו כזה היי. ואפילו בהתחלה זה היה לא, אבל כסף, את נתנו איזה כזה תחושה של חופש, יכול להיות שאתה יכול משהו לקנות, וכן, ועוד מעט יהיו יותר כסף ויותר, ואז תוכלי לצאת, אבל זה ממש עבר מהר, מהר מאוד. אני חושבת תוך חודש פתאום הרגשתי את עצמי כמו חפץ, ממש חפץ, שלא יודעת, כל הזמן את איזה הייתה תחושה עם הזנות, זה כמו אישה, סרט אישה יפה, שבאים את הגברים ויכול להיות שם אהבה, אבל בזנות אין שום אהבה. זה ממש חפץ שבאים, כאילו עושים מה שצריך איתך,
ויוצאים. וכבר כסף לא עזר, זה היה כזה דאון, ממש דיכאון. ובאותו מכון, בעל את המכון, הוא היה משתמש. ואז הוא כל הזמן היה נותן לי בנות, לפחות הוא היה... בהתחלה לא הסכמתי, אבל אחרי חודש כאילו הסכמתי, שהגשתי הכי כאילו כזה נורא. והבנתי שזה משהו שעוזר לי בעבודה. כי מאז שאת משומשת, את לא מרגישה. ואת יכולה להסתדר עם כל זה. ואז ככה אני התחלתי להשתמש בסמים גם. ובהתחלה אני חשבתי שזה ממש... אני לוקחת סם בשביל שזה יעזור לי לעבוד, בשביל שזה יעזור לי, להביא לי כסף. ואחרי זה אני פשוט הבנתי שאני כבר עובדת בשביל להביא את הסמים. אני שוב מקפיצה אותך הרבה קדימה, כמה שנים אפילו קדימה, למקומות כבר הרבה יותר קשים של הנרקומניות עם העיסוק בזנות ביחד כמקשה אחת, שאולי אפילו קשה להבחין בין שני הדברים, ומשיחה מוקדמת איתך הבנתי שזה המצב במרבית המקרים אצל רוב העוסקות בזנות, שהסמים והזנות כבר הופכות להיות עיסה אחת, למקום הרבה יותר קשה. וזה אזור התחנה המרכזית בתל אביב. כן, זה היה כבר ממש סוף. אני כבר נשארתי בלי ילד. היה לי ילד ורווחה לקחה אותו, וזה ממש היה... את האמת, אני כבר הרגשתי שאני לא יכולה להיות אימא, כי ממש כבר איבדתי הכל, וכבר גם לא אימנתי שמשהו יכול להשתנות, כי הרבה פעמים ניסיתי להיגמל וזה לא עזר. ואז הייתי בתחנה, ואז הגעתי לתחנה המרכזית שלי בתל אביב, שזה הסוף, אפשר להגיד ממש סוף הדרך. ואז היינו במכונים, וזה כבר, מה שקורה שם, זה ממש, זה כבר אפילו לא יודעת איך להדגיר את זה, זה לא זנות אפילו, זה כבר אונס. כי לא משטרה, לא כלום, אין שום זכות. מי שבא, הוא יכול לשלם לך כסף ויכול גם לא לשלם. ושום תלונות למשטרה אי אפשר, כי אף אחד לא ימין לך, וגם אם ימין, גם אם מישהו ימין לא כל כך מתייחסים. אפילו אם משטרה מאמינה שכן זה קרה, הם פשוט לא מתייחסים לזה. הם לא צריכים את זה, הם לא צריכים את הכאב ראש, הם יודעים שזה גם זנות וזה גם נרקומניות. נטשה, יש לי שלוש שאלות מאוד קשות אליי. אוקיי. מאוד חשובות אליי. אחת מהן זה, מה את יודעת היום שלא ידעת אז? היום אני יודעת את כל הזכויות שיש לי. היום אני יודעת את כל הזכויות, ואם אני הייתי יודעת את זה אז, אני בטוחה שזה לא קורה לי. אני גם היום יודעת מה המחיר. מה המחיר, ועשירו תודה לאלוהים, אני לפחות חיה, הרבה מנות שילמו בזה חיים. וזה היה מתחיל ממש בגלל זה אי, שיש כסף וזה זמני, ובסוף הם מתו. שאלה נוספת שיש לי אלייך, גם כן לא פשוטה. מה יש לך לומר בתובנות שלך על החברה שאת פגשת, בענייננו החברה הישראלית, כתוצאה מהשנים של העיסוק? אתם יודעים מה, אני באמת אנסה להגיד שיש משהו חולני בחברה, ממש חולני. כי אני פגשתי את האבא מביא ילד במתנה שלו לזונה, וזה משהו בסדר. אח הגדול מביא אח הקטן, בסדר לחלוטין אם אישה במחזור או שברעיון לעבור לזונה, וזה בכל הרמות. אני לא מדברת רק על הממש כאילו גברים שהם... לא יודעת, ברמה הקטנה, זה בכל הרמות, כולל דתיים, כולל אנשים שהם עם המעמד. לסיום, אני רוצה לשאול אותך שאלה שיכולה להיות מאוד מביכה. יש לך ילדה קטנה. האם הילדה הקטנה שלך תדע במה אימא שלה עסקה? אני לא יכולה לענות לך על התשובה הזאת. אני לא יכולה, אני לא יודעת. אם אני הייתי יודעת במאה אחוז שאף אחד אחר לא יספר לה, אני לא מוכנה לספר את זה. אני מאוד מאוד מודה לך שהגעת אלינו. תודה. נשף בערב יום, לישון לילה באפלה, ועיני אישה לקראתו, שיט זונה ונצורת לב. אומיה היא בשוררת, בביתה לא ישכנו רגליה. פעם בחוץ, פעם ברחובות, ואצל כל פינת העירוב. והחזיקה בו, הוא נשקע לו, איזה פניה ותאמר לו. זבחי שלמים עליי, היום שילמתי נדריי. על כן,
יצאתי לקראתך, לשחרר פניך ואמצעיך. מרבדים רבדתי עשרי, חטובות עיתון מצרים. נפתי משכבי, מור אוהלים וכנמון. לך נרווה דודים עד הבוקר, נתעלסה באהבים, כי אין האיש בביתו, הלך בדרך ורחוק. צרור הכסף לקח בידו, ליום הכסה יבוא ביתו. היטתי ברוב לקחה, בחלק שפתיה תדיחנו. בחרתי לפתוח בתיאור זה מספר משלי, פרק 2, על אישה סובבת בעיר, בשעת ליל מאוחרת, מפתה גברים לבוא עימה, במערכת יחסים, במסגרתה הגבר יקבל שירות הימין והיא תקבל אתנן. כבר בתיאור עתיק זה ניכרים אותם מאפיינים הנקשרים לעסקאות הזנות עד היום. התפקיד המרכזי של האישה, נצורת לב, הבוחרת בנחישות וללא היסוס לשחרר את פני הלקוח, הנותר כדמות שולית ביותר, ורצונו לבוא על סיפקו בתשלום לגיטימי ומובן מאליו. הזנות הייתה קיימת בכל הזמנים. על אף חוקי המוסר והצניעות למיניהם שנועדו לבלום אותה, וחרף האידיאל הנערץ של טהרת האישות, ויחס הבוז השלילי של חברות שונות, ביניהם כמובן הדת היהודית, עד היום תופעה זו לא מוגרה, ואיננה אפילו מהווה עבירה פלילית במדינת ישראל כיום. נייר עמדה זה הינו פרי עבודתנו, של שאול בלגי וחשר מביצי, שנמצאים פה בקהל, אשר מתייחס לפן החוקתי, ערן בר ונעמה עציון, אשר התייחסו לפן הפלילי, עדי ליפסטר, אשר כתבה את תחום דיני העבודה, נוי ברינט, שכתב את דיני הנזיקין, ואני שכתבתי את הפן החוזי. כולנו סטודנטים וסטודנטיות לתואר שני ושלישי בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה ועוסקים במקצוע עריכת הדין. מטרת הסדנה הייתה לבחון תחילה את הזנות כתופעה חברתית ותרבותית, ולאור זאת את ההתייחסות המשפטית הראויה לה. במהלך הסדנה נדונו היבטים שונים של תופעת הזנות ונבחנה מציאות חייהן של אנשים עוסקות בזנות. פרופסור שולמית אלמוג, אשר הרקתה את רעיון הסדנה, ראתה לנגד עיניה קבוצה קטנה של סטודנטים, אשר ידונו ויבחנו את טווח העמדות בנושא הזנות, אשר משתרע בין ראייה כתופעה לגיטימית, אפילו הכרחית, לבין תפיסה של דפוס נצלני ומשפיל, שיש לשאוף למיגורו בין היתר על ידי המשפט הפלילי. הרעיון היה שבסופה של הסדנה ייכתב נייר עמדה, שישקף את המצב הראוי, אידי, לגבי הזנות. ככל שעבר הזמן, ולאור ההרכב של הסטודנטים ודיונים בכיתה, הוחלט על דיון אחר. כיוון זה התחיל מדיון נזיקי והסתיים בדיון אשר נוגע בכל תחומי המשפט. במפגש הראשון בין משתתפי הסדנה, לפני כשנה, נערך תרגיל סימולציה, בו נדרשו המשתתפים לדמות ולשוות לעצמם כי אחד מבני משפחתם עוסק בזנות. המשתתפים התבקשו לחוות דעתם ולתאר רגשותיהם ובעקבות מצב זה. התגובות המגוונות לא יחפרו לבוא. החל מדימויים מתוך הסרט אישה יפה ופרקים מתוך הסדרה מלרוס פלייס וכלד בגילוי סלידה ורצון לחלץ את קרוב המשפחה בכל מחיר. במהלך הסדנה התמקדנו בהשלכות של תופעת הזנות על העוסקים בזנות בפרט ועל החברה בכלליותה. רבות מההשלכות אלה אינן מגלות לציבור הרחב, ומתחקים לשולי השיח החברתי, ונדבק כי הציבור לא רוצה לדון בו. עוד בתחילת הסדנה הופנינו על ידי פרופסור שולמית אלמוג למושג שהיה חדש עבורנו, מס הקלון החברתי, אשר בקליפת האגוז מגלה בתוכו את כל אותן השפעות חברתיות, תרבותיות שליליות הנוגעות לעיסוק בזנות. במהלך הסדנה הרצתה דוקטור רותי לזר על סוגיית ההסכמה והזנות, פרופסור דדי ברנשטיין מהחוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה שהציגה את הפן הסוציולוגי של תופעת הזנות. הגברת ריטה חנקין נמצאת פה גם, רכזת פרויקט מאבק בסחר בנשים בעמותת אישה לאישה, תרמן מניסיונה והסבירה את מהות עבודת השטח מול העוסקים בזנות. לאחר גיבוש נייר העמדה, סייעה בידינו כבוד השופטת שטרסלר כהן לנסח שאלות משפטיות שישאירו רבות את העבודה המשפטית המוצגת כיום. במסגרת הסדנה ובתיווכה של יעל גור ביקרנו במרפאת לוינסקי. מרפאה זו מספקת שירותי בריאות מיידיים ודיסקרטיים עבור נשים העוסקות בזנות בתל אביב,
נקודה זו הייתה עבור רובנו נקודת השיא בסדנה. בסופו של תהליך, תוך יציאה מנקודת המוצא כי קיים מס ופלון חברתי על העוסקות בזנות, כמו ששמענו, ובניסיון ניתן לבית מעשי ולהמשיך ולקדם את הרעיון לשמו הוקמה הסדנה מכתחילה, הוחלט כי הסטודנטים יפיקו נייר עמדה בנושא. נייר עמדה זה הוא ניסיון להתמודד עם המס העולה מתופעת הזנות והפלון החברתי הנלווה אליה דרך 5 נקודות מבט, שכל אחת מהן מייצגת דיסציפלינה משפטית שונה. השינוי המתבקש הוא מעבר, המתבקש על ידי נייר העמדה שלנו, הוא מעבר ממודל שבו הזנות עצמה היא לגיטימית למודל שבו הזנות איננה חוקית. אנשים בזנות יוגדרו כקורבנות והלקוחות הם יהיו העבריינים. הנהגת מודל נורמטיבי זה אנו מאמינים לצד נקיטת באמצעי חינוך והסברה מקיפים, מציעים מענה בעל סיכוי הצלחה טובים לנזקיה הקשים של תופעת הזנות. כמו שעדי אמרה, נקודת המוצא של נייר העמדה הנה שהקלון החברתי הנו קלון הרובץ על כתפיה של כל אישה עוסקת בזנות. ההשפלה החברתית הקיצונית המוטלת על כתפיה של האישה בזנות תהיה שם, היום בו נכנסת אותה אישה למעגל הזנות, וניתן להגיד שאפילו עד ליום מותה. ההשפלה תבוא לידי ביטוי באין ספור צורות ומבעים חברתיים, תרבותיים, חינוכיים, אבל דווקא בשפה המשפטית ובעקרונות המשפטיים אין להשפלה הזאת, לקלון החברתי הזאת, איזושהי משמעות. בסיפרה של שולמית אלמוג, נשים מופקרות, תוארה אותה השפלה חברתית כמס של קלון חברתי, מס שאותו אישה בזנות משלמת, ללא יכולת לקבל פטור, ללא יכולת לקבל הקלה, ללא ידיעה מתי היא תסיים לשלם אותו, וכנראה שהוא נמשך ונמשך. אנחנו החלטנו כחברי הסדנה להרים את הכפפה הזאת ולנסות להמשיג את מושג הקלון החברתי לתוך מערכת המשפט שלנו, כלומר לתת לקלון החברתי איזשהו משקל משפטי ולנסות לפתח אותו. בחרנו בנקודת מבט אינטרדיסציפלינרית, כלומר להשתמש בכל מיני ענפי משפט רלוונטיים לתופעת הקלון החברתי ולייחס את הקלון לתוכם. הרעיון להשתמש בדין הישראלי הקיים ולא באיזשהו מודל חדשני או באיזשהם מודלים תיאורטיים כאלה או אחרים, יש להם שתי רציונליים. ראשית, לטעמנו הקלון החברתי הוא לא דבר חדש, הוא דבר שתמיד היה קיים, אולם אנחנו אף פעם לא טרחנו לנסות ולפתח אותו למעבר לתופעה החברתית שהוא בעצמו. אפשר להמשיל אותו לעוגמת נפש קיצונית או להוצאת דיבתו של אדם רע. הרציונל השני הוא הרציונל הפרקטי יותר, ששימוש בדין הקיים יוכל לעזור להעביר את נייר העמדה בצורה קלה ונוחה יותר למעגל מקבלי החלטות, מעגל קובעי המדיניות ודעת הקהל. הפרק הראשון שאנחנו פתחנו בו את הנייר עמדה הוא הפרק החוקתי. בפרק החוקתי אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שמס הקלון החברתי מהווה פגיעה בזכותה של האישה לכבוד, נקודה. זו נקודת המוצא שלנו. לעצם השימוש במילה זונה וכבוד יוצר איזשהו בעייתיות, איזשהו אנטגוניזם, כלומר, זונה זה לא כבוד, זונה זה השפלה, זונה זה בושה, זונה זה הרבה דברים, אבל בטח אפשר להגיד שזונה זה דבר מעוגן, זה דבר מכובד, זה דבר נורמטיבי. מהצד השני, יש לנו צרכני הזנות. צרכני הזנות נהנים גם כן מזכויות חוקתיות. הם נהנים מזכותם לפרטיות, לאנונימיות, והם גם נהנים מזכותם מזכות מפני קליעתם או חירותם מפני מאסר. כל עוד הזנות וצריכתה אינה מהוות עבירה פלילית, למעשה הלקוחות לא ים ישארו הרוב הדומם והציבור הדומם והאנונימי. באיזון שעשינו בנייר העמדה בין זכותה של האישה לכבוד לבין זכותם של הלקוחות, מצאנו שזכותה של האישה היא על העליונה. לטעמנו, זכותה של אישה לכבוד לא זו בלבד שסופגת פגיעה קיצונית מעצם עיסוקה בזנות, פגיעה מתמשכת אשר קשה עד בלתי אפשרי לרפאה, אלא שזכותה של האישה בזנות לכבוד מגלמת גם אינטרס ציבורי רחב יותר שעניינו שוויון בין המינים.
יש להדגיש שלטעמנו הטעם להתרת איסור פלילי, ופה אני קופץ למישור הפלילי, כי הוא כרוך בצורה די הרמטית למישור החוקתי, יש להדגיש שלטעמנו הטעם להתרת איסור פלילי על צריכה בזנות, אינו שיקול מוסרני הרואה בזנות מעשה מופקר הפוגע במוסר הציבורי, אלא מקורו בצורך בקביעת נורמה פלילית אשר תמנע את הפגיעה הקשה והכואבת בקורבנות הזנות. לטעמנו, המצב הנוהג היום בחוק העונשין, לפיו הזנות לכשעצמה וצריכתה אינה מהוות עבירה פלילית, הן המצב בלתי נסבל. אנחנו רוצים גם להדגיש שמבדיקה השוואתית שעשינו, מצאנו שגם בשוודיה וגם בסן פרנסיסקו שבקליפורניה בארצות הברית, קיימים היום הסדרים חקיקתיים שהופכים את צריכת הזנות לאיסור פלילי, הופכים אותה לעבירה פלילית, ושני תהליכים, שני איסורים שמוכיחים את עצמם באותן מדינות בהם הם מוטלו. נייר העמדה לא רק דן בתחום החוקתי והפלילי, אלא הוא גם דן בתחום האזרחי. מבחינה אזרחית בדקנו במישור החוזי האם מתקיימים יחסים חוזיים משפטיים תקפים בין הזונה ובין, או בין האישה בזנות ובין צרכן הזנות. לטעמנו ספק גדול מאוד אם יחסים חוזיים כאלה קיימים, בעיקר בשל בערי הכוח הגדולים שבין האישה בזנות ובין הצרכן, אולם לבטח אם קיימים כאלה יחסים, החוזה שביניהם הוא חוזה פסול, בלתי חוקי ובלתי מוסרי, מכאן שאנחנו מתייחסים לקלון החברתי כראש נזק נזיקי. ראש נזק נזיקי הכיצד, לטעמנו הפגיעה באישה, הפגיעה, הקלון החברתי יוצר לאישה נזק, נזק שהוא נזק בלתי ממוני, נזק שהוא בר פיצוי ונזק שנגרם כתוצאה מעוולה. המעוול, מהבחינה הזאת, הם גם הסרסורים, אולם הם גם הלקוחות. צרכני הזנות, אנחנו התייחסנו אליהם בנייר העמדה כמקשה אחת, כקבוצה של אנשים אשר גורמים ביחד ולחוד לנזק לאותה אישה בזנות. והיות והנזק הזה עובר פיצוי, הצענו הסדר שיציע פיצויים ללא הוכחת נזק, כדוגמת הסדרים קיימים היום בדיני הפרטיות ובדיני לשון הרע. לסיום נייר העמדה דנו בנקודת המבט של דיני עבודה. שוב ספק מאוד גדול בינינו מקיימים יחסי עבודה בין האישה בזנות לבין קודם כל הסרסור, אבל גם לבין הלקוח. אנחנו, אבל לטעמנו, וזה אני חושב ההצעה החשובה של העניין הזה, אנחנו חושבים שיש לשאוף לכך שבכל מקרה חקיקת המגן של דיני העבודה תחול על אישה בזנות, וזאת כדי להבטיח את ההגנה המוקנית לה כצד חלש מול הצד החזק. זה היה רק עיקרי העיקרים, היינו רוצים גם להגיד תודות לכל האנשים שסייעו לנו בהכנת נייר העמדה הזאת, אז אני כל... אנחנו רוצים להודות למספר אנשים שסייעו לנו להגיע לקו הסיום עם תוצר זה. שופטת בית המשפט העליון בדימוס טובה שטרסלר כהן, אשר השקיע שעות רבות של ייעוץ וחשיבה משותפת ותרמה מניסיונה הרב. רונית הרמתיה. רונית הרמתיה אלצרן, שמנהלת הקליניקות המשפטיות בפקולטה למשפטים, אשר ליוותה את הפרויקט עוד מראשיתו. דוקטור רותי לזר ופרופסור דדי ברנשטיין אשר תרמו בידע שלהם כל אחת בתחומה. ורבית החייקין אשר סייעה לנו ועזרה לנו להתחבר ולהבין מהי עבודת השטח האמיתי. גברת יגור, נשות צוותה אשר ערכו אותנו במרפאת לוינסקי. תודה לטלי פלד על עריכת נייר העמדה ולאלי נבו על מימון והתפיסת נייר העמדה. תודה לפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה שפתחה את הדלת לפרויקט כה ייחודי ושונה מן הנוף האקדמי הרגיל. ולבסוף, תודה לאישה שאפשרה את כל הפרויקט הזה אשר השקיעה ללא לאות מזמנה ונרצה, והפכה את כתיבת נייר העמדה לחוויה אינטרדיסציפלינרית יוצאת דופן ומשמעותית. תודה.
תודה ענקית לפרופסור פינקלשטיין. אני רוצה לדבר איתכם על הזנות, קודם כל ובעיקר במונחים של נזק. וזה בעיניי המושג המרכזי שצריך להנחות אותנו כשאנחנו מדברים על זנות. אני לא אכנס בדברים שלי לנזקים שאפשר לכנות אותם האינדיבידואליים או הסובייקטיביים שנגרמים לנשים בזנות. נזקים בגוף, נזקים בנפש, בתודעה, שמענו על זה ב... עדות החשובה שפתחה את האירוע. יש נשים שנזרקות יותר מהבחינה הזאת, יש נשים שמצליחות לעבור את השירות שלהן בזנות עם פחות נזקים מהסוג הזה. אלה הנזקים הסובייקטיביים, אפשר לומר, שאני לא אדבר עליהם. אני גם לא אדבר על נזקים שנגרמים לכלל הנשים בחברה בגלל שיש זנות, וגם לא על נזקים שנגרמים לחברה כולה. בגלל שיש זנות, למרות שאלה נושאים מאוד חשובים שחובה לדבר עליהם. אני רוצה לדבר על משהו שניתן לכנות אותו אולי הנזק האובייקטיבי. נזק שנגרם לכל אישה בזנות באשר היא אישה בזנות. וזה נזק של השפלה. זה נזק של השפלה, של פגיעה בלתי הפיכה בכבוד, שאני קראתי לו מס הקלון החברתי. וזה נזק שאי אפשר להימנע ממנו. הוא לא תלוי במה שהאישה בזנות תחליט, והוא לא תלוי במבנה האישיות שלה או בעוצמת האישיות שלה, כי הוא לא נזק שנובע ממנה. הוא נובע מהחברה. הוא נובע מכך שהחברה הבנתה את הזנות כמשהו שגורם נזק היום לכל אישה שמקריאה אליה. וכדי להכניס אותנו למצב של מודעות לנזק הזה, אני אבקש מכם לשנייה לעשות את מה ש... עדי סיפרה שעשינו בסדנה. תנסו פשוט לרגע שכל אחת ואחד מכם ינסו לדמיין לעצמם שזה קורה להם. תנסו לחצות את הפער הזה, את הפער העצום, הבלתי אוויר שמפריד בינינו לבינן, לבין אנשים בזנות. הפער הזה שהופך אותן לאחרות מאיתנו, ואת הזנות למשהו שמאוד רחוק מאיתנו ומהחיים היומיומיים שלנו. ותדמיינו שאתם אישה בזנות, או שהבת שלכם או האחות שלכם הפכה לאישה בזנות. מה אתן מרגישות, מה אתם מרגישים? אני חושבת שלא הייתם חושבים על זה במונחים של, טוב, הדעת באמת לא נוחה מזה כל כך, אבל נניח אם זאת הבת שלי, הבת שלי בחרה, אז מימוש של האוטונומיה שלה, אז בסדר, אני משלימה עם זה. אני גאה בה בכל מקרה, כי הבת שלי. אתם תחשבו במונחים של אסון. תחשבו שקרה לכם משהו נורא. זה גם מה שעלה בסדנה, מעבר לניסיון של לדבר על זה במונחים של הסרט אישה יפה, מה שאמרו בסופו של דבר רוב החברים והחברות, שזה משהו נורא, שזה משהו שהוא באמת אפשר לדבר עליו במונחים של אסון, דבר משפיל, דבר מבייש, דבר שיהיה קשה מנשוא אם ידעו עליו, דבר שמוכנים לעשות כל דבר כדי שיפסק, כדי שימחק, כדי שלא יהיה קיים יותר, בעיקר תרגישו השפלה. עכשיו, הרגש הזה הוא מקצת טעמו של הנזק. וזה המאפיין המרכזי ביותר של הזנות. המאפיין שצריך, שחייב לעמוד במרכז הדיון שלנו. שוב, זה נזק שהוא מנת חלקן של כל הנשים בזנות, גם של המסוממות וגם של הנרקומניות וגם של הנשים שמגיעות לזנות או נמצאות בזנות ממקום חזק יותר. וזה לא תלוי בהן או בהחלטה שלהן, ואין אף אישה לא תחמוק מהנזק, גם אם היא תקרא לעצמה סקס ווקר או נערת ליבוי. הנזק, ההשפלה, הפגיעה בכבוד, נכפה עליהן בכל מקרה. האם הנזק הזה מוצדק? לא, ודאי שהוא לא מוצדק. הוא מבייש אותנו כחברה, הוא מקומם. למה הוא קיים? זאת שאלה מורכבת שיש לה המון היבטים, ואני לא אכנס אליה כרגע. אני רק אומר שזה הדבר שרק כאשר הוא לא יהיה קיים, אפשר יהיה לדבר באוטופיה כלשהי על מכירת מין, כמו שמדברים על כל עיסוק אחר.
אבל אנחנו בינתיים במקום אחר. אנחנו במקום שבו המילה הנרדפת לזנות היא נזק. ואני חושבת שכל איש ואישה הגונים יודו בקיומו של הנזק. אבל רבים מהם יציבו כנגד הנזק את ההסכמה או הבחירה. וההסכמה נתפסת כמין חסם אוטומטי לדיון בשאלת הנזק. אבל איך אפשר ליישב בין התחושה שמשותפת לכל בדבר הקלון החברתי והשפלה, לבין ייחוס ההסכמה לנשים בזנות? האמת, אי אפשר ליישב. מי שאומר אנשים בזנות מסכימות או בוחרות, בעצם אומר שמה שמכאיב לו ומה שמשפיל אותו, משום מה, הוא לא יודע בדיוק למה, אבל משום מה לא מכאיב ולא משפיל את אותן בוחרות. הוא לא היה בוחר להיות בזנות, אבל אנשים ששם כן בחרו. והראיה לבחירה היא זה שהם שם, עצם היותן שם. אבל המהלך התודעתי הזה הוא בעצם מהלך של הפרדה. הפרדה בינינו, כל אלה שלא יעלה על הדעת שיבחרו בזנות, לבין האחרות, האחרות האולטימטיביות, אותן נשים שבחרו בזנות. ושיח ההסכמה למעשה הוא מנגנון של פטור מאחריות, מנגנון של האחרה, הפיכה לאחרת. באמצעות המנגנון הזה החברה פורקת מעצמה את האחריות לקלונן ונזקן של אנשים בזנות. המנגנון הזה בגורסו הסכמה הוא עורך כמה דילוגים נוחים שבנייר העמדה הכותבות והכותבים עוסקים בין היתר בחשיפה שלהם. אני לא אכנס עכשיו לדברים שרציתי לומר על איך הפערים האלה נחשפים בנייר העמדה. אני אומר רק לסיום משפטים בודדים על מה שניסינו לעשות. אנחנו ניסינו בנייר העמדה הזה להציע המשגה חדשה לצורך התייחסות משפטית לנזק. על בסיס הדין הקיים. מובן שזאת רק תחילת הדרך. מובן שהדרך תהיה מאוד ארוכה, מאוד קשה, מאתגרת מאוד. יש המון המון שאלות פתוחות. אבל מה שחשוב זה שנייר העמדה הזה, מה שנייר העמדה הזה עושה, ויש לזה חשיבות עצומה, זה להתחיל להתעקש על תשובות. ואם הקונסטרוקציות המשפטיות שהצענו כאן, או התיאוריה המשפטית הקיימת, לא מצליחות לתת מענה הולם לנזק שכרוך בזנות, מה שצריך לעשות זה לשכלל את התיאוריה או הקונסטרוקציה ולא להתעלם מהנזק. ואם זה לא היה מספיק ברור, אני אומר את זה בבירור. העמדה שלי היא שצריך לאסור על הזנות ולהטיל אחריות פלילית על לקוחות. יש כל מיני ספקולציות בקשר לשאלה מה יקרה אם נעשה את זה. אולי יקרה כך, אולי יקרה אחרת, אנחנו לא נדע עד שלא ננסה. אבל דבר אחד הוא לא ספקולציה, והוא בבחינת ודאות, אין זנות בלי נזק. תודה. קודם כל אני רוצה ממש לברך את הדיקנית, את שולמית, את האוניברסיטה על הפרויקט הזה, פרויקט נפלא, נייר עמדה מאוד מעניין, מרתק, מאתגר. אז אני באמת מקווה שזו התחלה של דרך, ו... ולכן גם הסכמתי לבוא ולדבר, מה שאני לא כל כך אוהבת לעשות על פסקי דין שכתבתי, אלא ללמד באקדמיה שזה אני עושה, על נושאים אחרים. אני חושבת שזה נושא חשוב, ואני חושבת שזה באמת לא כל כך קשור, לא כל כך קשור לפסק הדין. מה שאמר השופט ריבלין באותה פרשה שנזכרה בעניין הפיצוי עבור שירותי ליווי שהוא לא הסכים לפסוק, הוא אמר, המשפט הישראלי הוא אחד, הכל חייב איפה להיות כל אחד. אבל הכל היום הוא לא כל בעצם. פסקי הדין, ועשיתי חיפוש גם לפני שכתבתי פסק הדין וגם לפני הדיון היום, יש הרבה תיקים פליליים שמנתחים את המקרה הפלילי. יש ראיות, אין ראיות, יש סחר, אין סחר. עכשיו מדברים על הנישה, מדברים גם על החומרה של תופעת הסחר באנשים. ואני חושבת שזה כל לא מספיק. והכל צריך להיות שבאמת לדבר על התופעה החברתית, על הקורבנות, ולומר במפורש אין בחירה בזנות, אין דבר כזה בחירה בזנות.
אין רצון לעסוק בזנות, אין הסכמה לעסוק בזנות, אני מדברת על זנות באופן כללי, לא רק סחר. זאת אומרת, ההבחנה הזאת שעכשיו פתאום הסחר זה נורא והיום, ואיכשהו נשארה הזנות האחרת, כאילו זה באמת בחירה נפלאה, אישה יפה. הסרט הזה אף פעם לא אהבתי אותו במהות, זה הפריע לי כמו שהוא סרט נפלא בו. ושמענו את העדות פה, היא לא הייתה קורבן סחר, אני לא חושבת שזה נשמע משהו שמישהו היה רוצה להיות אפילו קרוב לזה. עכשיו אני לא אדבר על מה זה רצון והסכמה ובחירה, יש על זה הרבה כתיבה פילוסופית. אבל אני רוצה לומר למה אני חושבת שאי אפשר לדבר על הסכמה, אי אפשר לדבר על בחירה. אני חושבת שלטעון את זה, מבחינה זאת שהמדינה, בהליך מנהלי, אמרה את זה. זה היה הטיעון. היא בחרה לבוא הנה כקורבן לסחר, ולכן אנחנו לא ניתן לה להיות, לפתוח בהליך התאזרחות, ולא מדברים על התאזרחות מלאה. ואני רוצה לאמץ מינוח אחר של דוקטור אורית קמיר, שדיברה על הכבוד הסגולי. הכבוד הפנימי. באמת כשמדברים על כבוד האדם, אז בעברית יש ביטוי אחד, באנגלית יש הרבה מאוד ביטויים, וגם על זה אפשר לדבר הרצאה שלמה של honor ודיגניטי, אבל אני באמת רוצה לדבר על המינימום, הבסיס, על כבוד האדם כאדם. ואני חושבת שאדם לא מסכים ולא בוחר להיות במקום שבכבוד הזה פוגעים. עכשיו אני רוצה לתת מספר דוגמאות של עיסוקים אחרים שנעשים מתוך הסכמה ובחירה והחברה אוסרת, החברה בחקיקה אוסרת. ונתחיל עם מכירת איברים. מכירת איברים אסורה בכלל, זה לא מוסדר כמו שצריך, זה מוסדר בתקנות, אבל נעזור את זה. בגדול ההסדר, וזה הסדר שמקובל גם במקומות שזה כן מוסדר, לקרובי משפחה מותר, לאחרים אסור. עכשיו אני חושבת שפגיעה של מישהו שמוכר כליה, עם הסטטיסטיקה שלו טובה, ואחר כך לא קורה לו שום דבר, וזה ברוב המקרים הסטטיסטיקה, חנה זה פה הרבה יותר קטן. לחיות עם כליה אחת או שתיים, אין הבדל בזה. אין הבדל בכלל, רופאים אומרים. אבל המשפט אוסר את זה. המשפט אוסר את זה, למרות שזה הירואי, לא רק שאין פה בושה, זה נחשב נפלא. אז למה אם מישהו אין לו כסף והוא רוצה למכור כליה? אסור. ויש המון נזקקים לכליות, וזה לכאורה גם לא דורא עם נזק, מי יודע מה. עבדות. עבדות דומה מאוד לזנות מהבחינה הזאת, אני חושבת שגם שם יש איזושהי פגיעה בכבוד הפנימי, זה אסור בכל העולם בצורה גורפת, הייתה מלחמה על זה בארצות הברית, וזה אסור בצורה גורפת למרות שזה הרבה פחות פוגע בכבוד, הרבה פחות משפיל, למרות שגם יש לזה את ההיבטים האלה, הם בדרגה אחרת. אני רוצה לתת דוגמה מתחום אחר, כאילו לא קשור. אבל הוא קשור במידה מסוימת, וזה האיסור לערוך מופעי ראווה של בעלי חיים. אסרו, בית משפט עליון אסר על קרבות של תנינים. שם זה חיות. זה בעיניי קצת די צודק, אני מסכימה עם כל מילה שכתובה שם. על חיות אנחנו מוכנים להגן, למרות שוודאי שהמארגנים של התחרויות ובוודאי הצופים של התחרויות, הם לא מושפלים ובאמת עושים את זה מבחירה ומרצון אמיתי. אבל עליהם המדינה מגנה, נקרא זה בית משפט, חלק בפרשנות של החוק. עכשיו באמת הטענה כנגד, ונתנו לי לדבר לפני פרופסור בנדור, אני רציתי לענות, אבל אני אענה מראש, אני לא יודעת מה הולך להגיד, אבל אני לפחות אעלה את טענת הנגד ואנסה להתמודד איתה. תהיה לך זכות תגובה אחת. כן. באמת יש טענות שנוגעות, שולמית דיברה על זה, לחופש הבחירה, לליברליזם, האישה יכולה לבחור לעשות מה שהיא רוצה, למה שנשלול ממנה לעשות את זה? זה דווקא אני לא אתן. בסדר.
בפסק הדין ציטטתי קטע ממחזה של ג'ורג' ברנרד שואו, שמדבר על מיסס וורנרס פרופשן, ששוב מצטטת את זה בספר שלה. מדובר באישה שקיימה את עצמה על ידי זנות, מכובדת אם אפשר לקרוא לזה ככה, זאת אומרת לא על זנות רחוב, לא על סמים, אלא מערת ליבוד. והבת שלה חיה חיים מאוד טובים, הלכה לקולג' ולמדה, ובאיזשהו שלב כבוגרת הבת מגלה את זה ובאה לאימא שלה בטענות ואומרת לה, הבת אומרת לאימא, תמיד קיימת בחירה. אין דבר כזה, את בחרת לעשות בזנות, יכולת לבחור אחרת, והאימא עונה לכך. את חושבת שיכולתי להיות בררנית בבחירה דרכי בחיים? את חושבת שעשיתי את מה שעשיתי כי אהבתי לעשות את זה, או כי חשבתי שראוי לעשות את זה, או שלא הייתי מעדיפה ללכת לקולג' ולהיות ליידי, לא ניתנה הבחירה בידי? הטענה של הבחירה היא מקוממת, כי היא מניחה אופציות. כשאומרים שבן אדם בוחר, אז יש לו כמה אופציות. יש לו אופציה, כמו שהיא מדברת פה, על ללכת לקולג' או ללכת לאוניברסיטה, או ללכת לעבוד במפעל, או להיות זונה. ובאמת, האישה יושבת, שוקלת, עושה מה שלימדו אותנו פעם, שרוצים לעשות החלטות חישובות בחיים, לעשות רשימה בעד ונגד, ומחליטה שהזנות זה רעיון מצוין. זה לא קורה. זה לא קורה, זה ברור שלא קורה. מבחינה מחקרית, יש הרבה ראיות על זה שרוב הנשים שעוסקות בזנות ומגיעות לזה מסיבות כלכליות, הרוב הגדול מאוד שלהן עברו התעללות מינית, זה לא פלא שאחרות לא כל כך בוחרות את זה. ולכן אני לא חושבת שנכון לדבר על בחירה, אבל מעבר לזה, אם מדברים על בחירה, אז למה המחוקק אוסר את זה במקומות אחרים? מי שבוחר למכור כליה, ובתי זו דוגמה פנטסטית, זה הרואי, זה תורם לאחר, הרבה יותר משהו יבוא על סיפוקו כי אשתו בהיריון או במחזור, זה מה שהיא סיפרה פה. זה באמת יבריא בן אדם חולה שאולי אחר נתיבות, הרבה חולים בהיעדר תרומות איברים מתים. לאדם עצמו זה גורם נזק יחסית קטן, והוא בחר. הוא אומר, אני רוצה, זה הרבה כסף, בבת אחת, לאיש יש לשלם את זה, מה הבעיה? והמדינה אומרת לו, אני לא מוכנה לדברים האלה, אני לא מוכנה שאתה תרד לרמה שתמכור כליה. אז למכור את כל הגוף והנשמה זה בסדר? לכן אי אפשר על הבחירה לבסס את ההסכמה והיעדר הקרימינליזציה של הזנות. אז נכון, ותמיד מנופפים בזה. יש את המקרים, כמו עכשיו זאת שכתבה את הבלוג, ואחר כך את החוקרת, כן. אז אני מוכרחה להגיד שאני מפקפקת גם בבחירה של אלו. אבל נניח שיש כמה בודדות, או כמה עשרות בודדות בעולם, שבאמת בחרו, עושות את זה יחסית, בתנאים שהן בוחרות את זה, עוד פעם, בעיניי זה די מפופה, ובואו נניח שאישה יפה זה מודל שקיים, אבל זה המודל הנדיר, המאוד מאוד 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 חריג, שלא מעיד על שום דבר, ושבוודאי לא אומר אסור לנו לעשות את האיסור, ואני אחזור שוב לסחר באיברים. כשמדברים על זה, היו מקומות שאמרו שעשו ועדה עם פסיכיאטרים וכל מיני דברים, ומי שהגיעו למסקנה, גם אם הוא לא קרוב משפחה, שרוצה לעשות את זה ממניעים אלטרואיסטים אמיתיים, לא בגלל כסף, יאשרו לו. אני לא אגיד אין, אבל בחקיקות שאני ראיתי אין, לא הגיעו לדברים האלה, למרות שזה עולה כהצעות במחקר ובספרות. כי אומרים, גם אם יש את החמישה האלה, או העשרים האלה, או האחוז הזה, שבאמת מטעמים, הם לא צריכים כסף, הם עשירים, הם אומרים, אני רוצה לתרום לאנושות, אין לי קרוב משפחה, תודה לאלה שחולה במחלה שנדרש לתרומת כליה, אבל לא נורא, אני מוכן לתרום למי שזקוק, לפי רשימה, לפי, אין לי בעיה, אבל גם לא בוחר. אומרים, לא, אנחנו לא מתעסקים עם זה.
כי אלה נדירים, זה לא המקרים הרגילים, בדרך כלל זה יהיה כסף. אז אנחנו לא נעשה מין פרוצדורה נורא נורא מורכבת ומסובכת בשביל לראות את הרבע אחוז שאולי זה לא. אז נאסור על כולם ואלה לא יתרמו מה לעשות. אותו דבר פה. אנחנו נאסור, תראו, גם במדינות שזה נאסר זה לא יורד לאפס. אף אחד לא משלה את עצמו. אז אולי החמש האלה יצליחו להמשיך לעשות בזמן. אבל אנחנו נגן על החברה ואנחנו נגן, אנחנו נגן על הרוב. ולכן אני חושבת, וכתבתי את זה ואני מוכנה להגיד את זה בכל פורום, אפילו לבוא לחיפה, לצורך העניין, אסור לדבר על הסכמה, צריך להפסיק לדבר על הסכמה, להפסיק לדבר על בחירה, להפסיק לדבר על רצון. אין מצב שמישהו מסכים, בוחר או רוצה לפגוע בכבוד הסגולי הפנימי שלו. ולכן אני מאוד תומכת בנייר העמדה ומקווה שתצליחו לקדם את זה. תודה רבה. קודם כל ברכות על נייר העמדה המרשים. הוא ללא ספק יהיה תשתית הכרחית לכל דיון אקדמי, ציבורי או פוליטי בדבר הטיפול המשפטי בזנות. וכאמור, התבקשתי להשמיע קול אחר. הקול שלי לא נחוש ולא הקדשתי, לא הספקתי להקדיש לנושא את המחקר, את המחשבה ואת הכישרון שהשקיעו בו פרופסור אלמוג והסטודנטים שחיברו את נייר העמדה. אני אתמקד בעיקר בהצגת מספר עניינים שטעונים בדיקה ומחשבה נוספות ובספקות שנייר העמדה מעורר בעיקר מההיבט החוקתי. כשאני מדבר על ספקות אני לא מתכוון בהכרח לאיזושהי לשון המתה מנומסת. לפחות חלק מההערות, בוודאי אלה שהן מעט פרובוקטיביות, לא מייצגות דעה מגובשת, אלא עניינים שבאמת ראויים לבדיקה ולמחשבה נוספות. תחילה הערה מינוחית. שיש לה משמעות, גם משמעות מהותית. בנייר העמדה וגם בדברים של חלק מקודמותיי, מדובר באופן עקבי על נשים בזנות ולא על זונות. למינוח נשים בזנות יש, אפשר לומר, אפקט אוקסימורוני, דבר והיפוכו, ביחס לטענה שהקלון שמוטל על הנשים איננו מוצדק. הביטוי נשים בזנות שרומז שהנשים לא בחרו בזנות אלא זה מצבן ומכאן כי אין להטיל בהן דופי דווקא מצדיק הטלת קלון על אותן נשים שהציבור חושב גם אם הוא חושב ומאמין כך בטעות שכן בחרו להיות זונות מאחר שבכל מקרה אין שום קלון בזנות אפשר ורצוי להשתמש במילה העברית התנכית זונה ולא בצירוף המסורבל לטעמי וכביכול נאות פוליטית אישה בזנות. זאת מאותה סיבה, או כל פנים מסיבה דומה, לאחר שגם אלה שחושבים שאין שום קלון בהומוסקסואליות, בין אם היא מולדת ובין אם היא מבטאת בחירה, אומרים הומו או לסבית ולא גברים בהומוסקסואליות, אנשים בלסביות. ועוד משהו בקשר לקלון. התרידה אותי השאלה, שיש בה כשאלה מופשטת פנים לכאן ולכאן, אם ראוי להטיל סנקציות משפטיות על הטלת קלון לא מוצדק. עם זאת, הטלת סנקציות כאלה, גם אם היא שנויה במחלוקת, איננה זרה למשפט הישראלי. זה הדין בתחום לשון הרע. לדוגמה, פרשה מפורסמת, אמסלם הלא הומו, גיבור שיר ההקנטה של אוהדי קבוצות הכדורסל היריבות, אמסלם ההומו, אמסלם הבן זונה, זכה בתביעת לשון הרע בגין הכותרת אמסלם לא לבד שניתנה לכתבה שעסקה בספורטאים הומואים, לא בספורטאים שאימותיהם זונות. דוגמה נוספת היא הטלת איסור לפי החוק הקיים על פרסום השמות של מתלוננות ומתלוננים על תקיפה מינית לסוגיה, שאני מניח שאין בעולם הזה אלה שיצדיקו הטלת קלון עליהם. דרך אגב, האיסור הזה לא חל על פרסום השמות של מי שהסכימו לפרסום. אני גם מניח כעניין של ניסיון, נחוש מומחיות, גם אם לא של ניתוח חוקתי מדוקדק, שאם החוק שמוצע בנייר העמדה שמטיל אחריות פלילית על צרכנים של שירותי זנות יתקבל, סיכוייו לעמוד בביקורת שיפוטית גבוהים למדי.
גם אם החוק המוצע מעורר, הוא אכן מעורר כפי שנראה בהמשך בעיות חוקתיות, ספק אם מדובר במקרה קיצוני כזה שבו צפוי שבית המשפט יבטל חוק של הכנסת. אבל בשלב הזה השאלה ראויה אינה אם בית המשפט צפוי לבטל את החוק, אלא אם החוק המוצע הוא חוקתי בפרט והאם הוא ראוי בכלל. וכאן כאמור מתעוררים מספר ספקות. אני לא אתיימר לניתוח שיטתי מסודר, בעיקר בגלל קוצר הזמן, אלא אסתפק בלקט של הערות. ראשית, מניעת נזקים היא בוודאי תכלית ראויה של חקיקה, גם כזאת שפוגעת בזכויות. ואין ספק כי העיסוק בזנות גורם לנזקים חמורים לאיזונות, חלק מהן נזקים של קלון חברתי בלבד וחלק מהן שורה ארוכה של נזקים אחרים. דווקא מהנתונים שמופיעים בנייר העמדה עולה ספק אם הנזק העיקרי הוא אמנם הקלון החברתי, נאמר שרוב הציבור סובר כי הכניסה למעגל הזנות נובעת בדרך כלל דווקא ממצב כלכלי קשה. אבל ספק אם יש להרחיק לכת עד כדי טענה שעל הרשות המחוקקת מוטלת חובה חוקתית להגן מפני נזקים ואפילו מפני פגיעה בזכויות על ידי פגיעה בזכויות אחרות, ובמיוחד אם מוטל עליה לחוקק בין כל האמצעים שבאמצעותם ניתן למנוע נזקים, דווקא חוקים פליליים. במיוחד כאשר הטלת אחריות פלילית על פי התפיסה המקובלת נועדה להגן בעיקרה דווקא על אינטרסים ציבוריים. כמו שציינה בצדק לאחרונה נשיאת בית המשפט העליון דורית בייניש בפסק הדין בעניין הפרטת בתי הסוהר, ככה היא כתבה, ניתן להניח כי במקרים לא מועטים, במיוחד כאשר מדובר בדבר חקיקה המקיים את דרישת התכלית הראויה, ניתן לתרגם אף את הערך או האינטרס הציבורי העומד על כפות המוזניים אל מול זכות האדם הנפגעת לזכות אדם אחרת. ולעניין זה איני רואה חשיבות מיוחדת לכך שמדובר כביכול בזכויותיו של אותו פרט עצמו. אבל היא מוסיפה, ניתוח מעין זה עלול להביא לטשטוש ההבחנה בין זכויות האדם המוגנות ממשטרנו החוקתי לבין הערכים והאינטרסים העשויים להצדיק פגיעה בזכויות אלה. חוששתני כי בטשטוש מושגי זה תמון פוטנציאל להחלשת עוצמת ההגנה החוקתית על זכויות אדם בשיטתנו המשפטית. אז זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שאלת הקשר הסיבתי. האם הלקוח הוא המשית על הזונה את מס הקלון? גם אם הטלת האיסור הפלילי תוכל להשיג את התכלית ולצמצם את היקף העיסוק בזנות ולכן את ההיקף הכולל של מס הקלון החברתי, יש קושי בענישה של מי שאינם גורמים בעצמם להשתת אותו מס. קושי מהסוג הזה זוהה על ידי בית המשפט העליון בפרשת כלפי המיקוח הלבנונים, ככה נקראת הפרשה, כפגיעה בכבוד האדם. אמנם הזכות לכבוד אינה זכות מוחלטת, אך לפחות בדיני העונשין יש בעייתיות רבה בהטלת אחריות על אנשים שלא פגעו בעצמם בערך המוגן, גם אם בהטלת האחריות יש כדי לתרום לקידומו של אותו ערך. מנייר העמדה עולה כי טעם נוסף להשתת אחריות פלילית על לקוחות של זונות הוא בכך שבפועל מדובר במעין אינוס. שכן, לפי הטענה, לקוחות עוצמים את עיניהם מסבלן של הנשים. אבל ככל שמדובר באינוס, לרבות במצב של עצימת עיניים, על פי הגדרתו במשפט הפלילי, העבירה כבר קיימת בחוק העונשין, ועונשה עולה כמובן על העונש המרבי שמוצע כאן של 6 חודשי מאסר. ואכן, במקרים רבים עוברים הלקוחות עבירות קיימות שחמורות בהרבה מבחינת עונשן מהעבירה המוצעת, וכך אנחנו גם למדנו בין היתר מהעדות ששמענו של נטשה. והרשויות האכיפה צריכות לאכוף את העבירות הקיימות לפני הוספת עבירות חדשות שיסווגו כקלות, 6 חודשי מאסר. קביעת עבירה חדשה גם עלולה להביא בעיני הציבור לזילות של מעשים חמורים שיתפסו כנכנסים למסגרתה. וכך קורה למרבה הצער לפעמים כיום שעבירות מין קשות נתפסות על ידי הציבור כהטרדה מינית. שלישית, לפי מבחן הפגיעה הפחותה יש לבחור באותה חלופה שפוגעת פחות בזכויות האדם ושיש בה כדי לקדם את השגת התכלית. בנייר העמדה, זאת בכל זאת ביקורת מסוימת על נייר העמדה, אין דיון מספק בחלופות אחרות. כך למשל, האם רשויות הרווחה ואכיפת החוק באמת לא יכולות לנקוט אמצעים יעילים להוצאה ממעגל הזנות של אנשים הרבות המצויות בו עקב אילוץ, בין אם על ידי תמיכה כלכלית וסוציאלית, בין אם על ידי אכיפה נמרצת של הדין הקיים על הסרסורים, סוחרי אנשים, האנסים והמתעללים מבין הלקוחות.
ענישת הלקוחות בשל עצם קיום יחסי המין בתשלום היא בוודאי אמצעי קל וזול, אבל יש לבחון עד כמה הוא יועיל לפתור את המצוקה של אנשים. עניין אחר הוא הקלון שמוטל על לקוחות עצמם. שימוש בשירותים של זונה מטיל על לקוחות קלון, אין הרבה אנשים נורמטיביים שגאים בכך שהם משתמשים בשירותים כאלה. חשיפת לקוחות מבזה אותם, מונעת מהם לא אחת תפקידים ציבוריים ופוגעת קשות במעמדם החברתי. על רקע זה, גם אם על מנת לקדם את התכלית יש צורך לפגוע בלקוחות, האם הדרך היחידה, הפגיעה הפחותה היא דווקא הטלת סנקציה פלילית, האם לא ניתן למשל לפרסם את זהותם? ובאמת מהנתונים שמובאים בנייר העמדה עולה שמרבית צרכני המין נרתעים מחשיפה ציבורית, כדי להביא לחשיפה כזאת אין הכרח בענישה פלילית. ייתכן שהדרך היעילה ביותר לחיסול הזנות הייתה האנשה של הזנות עצמן, ובכל זאת לא מוצע ולא עולה על הדעת, על כל פנים לא על דעתי וגם לא על דעתם של מחברי נייר העמדה לעשות את הדבר הזה או להציע זאת, משום שהדבר איננו צודק. זאת למרות שספק רב, כפי שמצוין בצדק בנייר העמדה, אם זנות היא עיסוק משלוח, מקצוע משלח יד מוגנים כמובנם בחוק יסוד חופש העיסוק. אגב, לא בטוח שאם באמת אין בחירה, כאמור אני לא מבסט את הספקות שלי על נושא הבחירה, אז האנשה של נשים שלא בחרו לעשות מה שהן עושות הייתה גם מועילה מבחינת התועלת, היא הטלת איסורים פליליים או סנקציות משפטיות בכלל, בדרך כלל מבוססת על ההנחה של קיום בחירה. על כל פנים, שאלה היא האם נכון להטיל על הלקוחות שנקלים בעצמם בעיני החברה עונש פלילי רק משום שייתכן שהדבר יהיה יעיל. ובכלל, האם הטלת איסור פלילי על הלקוחות, משונה מהסברה וחינוך שכיום כמעט אינם בנמצא, תצמצם את כלולן החברתי הלא מוצדק של הזונות, אם זאת המטרה? מכך שמיסוד הזנות במדינות מסוימות לא הועיל לכך, כפי שמצוין במסמך, בנייר העמדה, ואף הגביר את הקלון באותן מדינות, לא עולה שהפללת הלקוחות תציג את התוצאה הפוכה. המשפט הפלילי איננו תמיד תרופה בדוקה לתפיסות חברתיות פסולות, ובוודאי הוא אינו תרופה ראויה. כך, האם בחברה, לא החברה הישראלית כמובן, שבה כרוכה עצם המיניות הנשית בקלון, לפחות ככל שמדובר ביחסי מין מחוץ לנישואים, היה מוצדק להטיל עונש פלילי על גבר המקיים יחסי מין עם אישה שאינה אשתו ולא כל שכן עם אישה הנשואה לאחר? טענה אינה שהבעייתיות בענישה כזאת היא שווה או דומה לבעייתיות שבהפללת לקוחות של זונות. הטענה היא שיש להיזהר בניסיון להשפיע על נורמות חברתיות בכלל ועל כאלה שנוגעות למיניות במיוחד בכלים הגסים של המשפט הפלילי. ולבסוף, במבוא לנייר העמדה, והיא גם חזרה על כך לדברים שלה היום, ציינה שולמית. מובן שקיימות השערות והערכות שונות וסותרות באשר לדרך שבה התפתחו הדברים עם יונהג שינוי נורמטיבי כזה, השינוי המוצע. אולי יקרה כך, אולי אחרת, לא נדע עד שלא ננסה. אך השאלה היא עד כמה לגיטימי ועל כל פנים עד כמה ראוי לפגוע בזכויות, ולא כל שכן בדרך הקיצונית ביותר של הטלת סטיגמה פלילית ומאסר בפועל בצידה כפיילוט. ואחר כל הדברים האלה אשוב לפתח הדברים. נייר העמדה של פרופסור אלמוג ושל הסטודנטים המצטיינים שלה הוא בעל חשיבות רבה, הוא מעורר מחשבה, רבות מהערותיי ומהספקות שהעליתי נולדו בעקבות נייר העמדה. ללא ספק הוא יהווה תשתית עיונית מרכזית בטרם חקיקה. כשאני קוראת את מה שכתבתם, כתבתם, ושאני שומעת את המרצים שלפניי, שכל אחד ואחד העיר בצורה מרתקת את בקיצור נמרץ, את זוויות שונות של העניין, וגם את הקושי שבנושא, את השאלות שהוא מעורר, אני שואלת את עצמי איך זה שחברה דמוקרטית, ליברלית, נאורה, כחברה הישראלית, או כפי שאנחנו רוצים להיחשב, לא התעוררה על הנושא הזה. אין אווירה נגד הנושא הזה. קוראים בעיתון, היה סחר, העבירו בחטיפה או לא בחטיפה, והעבירו לזנות ורימו אותם ולא נתנו להם כסף, וכן נתנו להם כסף, ולא היה להם מה לעשות יותר בחיים, חוץ מאשר להישאר בכלא הזה של הזנות. במצב דברים כזה, איפה כולם? איפה דעת הקהל? איפה התקשורת? איפה... וזאת העבודה הכי קשה שתהיה לעבודה שלכם.
לבוא ולמצוא איזשהו מקום, איזשהו שביל, לכל מי שיכול וצריך לתת את דעתו לנושא. אני לא אומרת שכולם צריכים להסכים לכל מה שאתם אומרים. אני גם לא אומרת שהתוצאות תהיינה בבירור מיגור, ואם יהיה אפילו כמטרה המיגור של הזנות, זו לא תהיה מטרה שניתן להשיג אותה בעתיד קרוב. אבל זו מטרה שלכבודה או למענה יש מקום להתחיל באיזשהו מקום. כמו שהסינים אומרים, המצעד הגדול ביותר, הרחוב ביותר, מתחיל בצעד קטן אחד. ועד עכשיו לא היה מי שהרים את הכפפה הזו. והנושא הזה אקוטי, הוא חשוב. וכשאנחנו נושאים את דגל כבוד האדם ובגאווה ובצדק, אם אתם קוראים את הפסיקה של בית המשפט העליון, ואתם קוראים מאמרים של האקדמיה, כבוד האדם וחירותו, וגם פרטיותו הייתי אומרת, אבל בראש הראשונה כבוד האדם וחירותו, הם בראש מעיינינו, אנחנו מגינים על אותך בכל דרך אפשרית, ואם המחוקק לא עושה את זה, בית המשפט עושה את זה, וזה עוזר לעשות, אולי ליצור אווירה אחרת באותם נושאים שנפסק שיש לשמור כבעל בבת עינינו על כבוד האדם, כי זאת המטרה של החברה, לשם כך היא קיימת, לתת לאדם להתפתח באופן עצמאי, אוטונומי, בחירות מלאה, כפוף, וכמובן בכבוד, כפוף לזה שהוא לא יפגע באיסורים שבחוק. ועל זה נאמר שאדם נולד עם זכויות, אדם נולד חופשי, וצריך חוק כדי לאסור עליו, הוא יכול לעשות הכל חוץ ממה שהחוק עושה, ממה שאוסר עליו החוק. לעומת זאת המדינה היא לא כך, המדינה היא לא יכולה לעשות שום דבר חוץ ממה שהחוק מסמיך אותה לעשות. וכאן הפריבילגיה הגדולה של האדם וכאן גם הבעיה. כי יש מי שטוען וצריך להתמודד עם זה וצריך להתמודד עם זה בחוכמה ובעמקות, יש מי שטוען שהחקיקה פלילית למשל בנושא של נושא הזנות אבל בעוד נושאים, ואנחנו מתברכים בחוקים רבים מאוד לצורך ושלא לצורך כל הזמן, חקיקה כזו היא קרימינליזציה של החיים. זאת אומרת, אתה בא יותר ויותר עובר לאדם, אתה אומר לאדם אתה יכול לעשות הכל, אבל אני מוסר עליך את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, וכל יום דבר חדש בכל התחומים, בתחום ההתנהגות האישית, בתחום ההתנהגות כלפי הזולת, בתחום ההתנהגות כלפי המדינה, בכל התחומים. ולכן אומרים, זה לא טוב, זה רע, והקרימינליזציה הזו צריך להימנע ממנה ככל שאפשר. וצריך לבדוק, וזה ברוח הדברים שאמר אריאל, אם אין משהו שהוא פחות מהפיכת התנהגות מסוימת לעבירה פלילית, ובכל זאת משיגה את המטרה, והמטרה היא ראויה. אז זה חומר למחשבה, זה לא מוכרחים לחשוב על הכל בבת אחת, צריך לזרוק את האבן הראשונה, קדימה, או את הדגל הראשון קדימה, ואחר כך יבוא היתר, בקובע חו יהיו ויכוחים, ואני מתארת לעצמי שנתקל כולנו בתגובות. קודם כל שנתקל בתגובות, כמו שמישהו אמר, תגיד עליי דברים טובים, תגיד עליי דברים רעים, אבל אל תתעלם ממני, תגיד. וכך אני מקווה שפה יהיו כאלה שיחשבו כך, יהיו כאלה שיחשבו אחרת, ויתפתח שיח. שיח יוצר אווירה. הדברים מתגלגלים, הדברים צוברים תאוצה, ובעיקר כשהדברים האלה יש בהם גרעין קשה מאוד מאוד חשוב, וזה באמת האדם כאדם חופשי, בעל כבוד עצמי אישי ובעל אוטונומיה על חייו ועל התנהגותו. עכשיו אני דווקא בשתי מילים אומר שאני הייתי מבחינה לא מבחינה עיונית ולא מבחינה קונספטואלית, אלא מבחינת הטיפול. הייתי מבחינה בין הסחר בנשים לזנות, בזנות, ובין סוג אחר של זנות, שאולי גרועה ואולי אין שם רצון עצמי ואולי נשים שעובדות בזנות לא על ידי סוחרים, אפילו לא באמצעות סרסורים. ויש כאלה, אין לי סטטיסטיקה, אני לא יודעת כמה, אבל יש כאלה, ולא מעט ולא אחת ולא שתיים ולא שלוש, יש נערות ליווי, ואני קראתי על סטודנטיות שלא רעבות ללחם, שיש להם אפילו מכוניות, והן הולכות להיות נערות ליווי, כי זה הולכים לבתי מלון חמישה כוכבים, אז נגיד שהן טיפשות, שהן לא מכונכות, שאין להן בסיס נורמטיבי נכון, אין להן בסיס מוסרי נכון, גם כאן יש בעיה. המדינה לא יכולה לקחת חסות על אדם מבוגר שהוא לא חוסה ולא קטין, ולומר, אני אומר לך שאתה לא מספיק חכם, אתה בוחר דבר שלא מתאים לך. אז נעזוב את הדבר הזה, כי שם יש ארגומנטציה אחרת,
ויותר קל להתחיל או לשים דגש על דבר שהוא בקונסנזוס. כולם מסכימים, סחר בנשים שכרוך בחטיפה, בעינוי, בגזלת המגיע, ברמאות, בהטעיות, בכל הדברים האלה, סחר בבני אדם אסור ומוקצה. לא חשוב איזה לזנות או לכל מטרה אחרת. אסור לסחור בכלל בעבדות, זה עבדות, עבדים, אסור לסחור בילדים, ואסור לסחור בנשים, לשום, לכל מטרה שלא תהיה. זה כשלעצמו הדבר שנמצא, חייב להימצא לפי דעתי, בקונצנזוס, שסחר בנשים. עכשיו, סחר בנשים למטרות זנות הוא שני שלילי שמתחברים, לא לחיובי, אלא שהופכים פעמיים שלילי. זה הרבה יותר נורא, כך שאם, וזו תופעה שקיימת במדינה שלנו, ואנחנו סובלים מזה, ואני חושבת שאם היינו מצליחים בשלב ראשון שיתפסו את הנושא הזה והתגברו על הסחר בנשים על ידי כל מיני דברים, על המשפט הפלילי והמשפט הזה והמשפט ההוא, אנחנו לא רק רוצים להניש או לא להניש, להגיד לו אל תעשה ככה וככה, אחרת תקבל עונש או כנס, אנחנו רוצים למגר תופעות, תופעות חברתיות שליליות שפוגעות ברקמה העדינה של חיינו. ולכן אני חושבת שאלה הדברים שצריך לתת את הדעת עליהם בקמפיין שאני מקווה שיהיה, לא יודע אם אתם תובילו אותו, אני חושבת שאתם תישארו באקדמיה עם הניתוח היפה שעשיתם, יחד עם אמצעים אחרים שאפשר להשתמש בהם, ויש לא מעט כאלה, ושאתם אולי תעזרו בזה. זה לא אני אחליט כמובן, ואני לא רוצה להתערב בזה, אתם עושים את דברים יפים מאוד ואתם תמשיכו כך. לכן אני חושבת ש... העובדה שהעליתם את כל על סדר היום, קודם כל של אוניברסיטה, זה יעלה על סדר היום של האקדמיה בכלל, ולא רק של האוניברסיטה הזו, אף אקדמיה שמכבדת את עצמה לא תימנע, אני חושבת, או לא צריכה להימנע מאיכשהו לדון בזה, להתייחס לזה. ועל ידי זה עשיתם מעשה גדול, ועכשיו נלך קדימה, ואני מקווה שההצלחה תבוא, לא מיד, לא בקלות, לא כמובנת מאליה, אבל היא תבוא. וכדי, אני חוזר רק, כדי להבטיח אותה יותר, צריך להתחיל בדבר שכל אחד מואס בו, שכל אחד לא... אני רוצה רק להגיד, מתי חברה מתגייסת ליצור כללי התנהגות נורמטיביים? אומרים שככל שחברה יותר מוסרית, יותר נאורה, יותר נורמטיבית, היא צריכה פחות חוקים. כי באנגליה למשל, שלא, אולי לא של היום, אבל הייתה אמירה, it is not done, וזה היה מספיק. אמרו, למה לא לעשות ככה וככה? אמרו, it is not done. זה היה מספיק לשכבה גבוהה שהיה לה, הייתה לה השלכה, והייתה לה השפעה על הציבור הרחב. הדברים האלה לא קיימים היום, אבל אם תיקח את עשרת הדיברות, עם ישראל במדבר עדיין לא חברה מסודרת, מאורגנת, ודאי עדיין לא חברה במדינה, ומחליטים, מי שמחליט, אלוהים או משה או איך שתרצו לראות את זה, להוריד לעם ישראל את עשרת הדיברות. מה משקפות עשרת הדיברות? הן משקפות את, אני לא יודעת אם את ההסכמה החברתית, אבל את ההסכמה, את השכנוע הפנימי של המחוקק, לתת את האיסורים של תופעות שהן באוכרי החברה הזו. אז יש בהתחלה בין אדם לאלוהיו, אחר כך יש בין אדם לאדם לזולתו, ויש בין אדם למשפחתו, זה לא תנאף, שזה בתוך עשרת הדיברות שזאת בעצם חוקה, זה לא סתם חוק, זה חוקק באבן, אתם יודעים את הנסיבות, אני לא צריכה להגיד לכם, ולכן החברה שלנו לא הגיעה לדרגה עדיין, יש חוקים מסוימים בנושא, אבל לא בדיוק, לא מה ששולמית הייתה רוצה, נכון? לא. לא הגיע עדיין לבשלות, לבגרות מספקת, לבשלות מספקת, על מנת לראות את הבעיה הזו כבעיה חברתית שצריכה טיפול, וככל שימהרו כך ייטיבו. תודה רבה.